מה עושים כשהילד שלנו מציק? הוא מקסים, מתוק, מהמם, אבל הוא מציק. מה זה מציק? הוא לא מקלל, הוא לא מרביץ, אלא מקנית, הוא מציק, מעצבן כזה. ילד מציק זה ילד שלא יודע לדבר את מה שהוא מרגיש, ולכן הוא בוחר להתנהג את מה שהוא מרגיש. הסכנה האמיתית היא שבעתיד, לא משנה לאיזה מסגרת וסיטואציה הוא יהיה בה, הוא לא ידע להתמודד בתקשורת שמקדמת אותו. ולכן הוא ישלם מחירים על ההתנהגויות הלא מותאמות שלו. הוא פשוט יתנהג באופן יותר בוגר, ועדיין, במערכות היחסים הוא יעורר דחייה בהצקות שלו, או יציאה בהם כניסה. מה עושים? קודם כל, מפסיקים לחשוב שטיפים בקבוצות הורים יעזרו לנו, ולוקחים הדרכה מסודרת להטמיע שפה מעצימה בבית שלנו. ברמה הפרקטית, המטרה שלך היא לא לשנות ולדחוק בו כשהוא פגום ומציק, אלא לחזק את היכולת שלו לזהות את מה שהוא מרגיש. אז לדבר את מה שהוא מרגיש ולבחור את הדרך שתוביל אותו לתחושה נעימה. כל שאר הסביבה באמת לא מעניינת, אלא התחושות שלו. ולכן תתחילי לשקף לילד שלך את מה שהוא מרגיש ואת הסיטואציות שלו. יש דרך ברורה לעשות את זה, אני מלמדת את זה בהדרכות ובהכשרות שלי. אבל תעבדי על מודלים של שאלות העצמה, על פי שיטת במה מעצימה. לדוגמה, הנה אחת מהן. מה לדעתך יכול לעזור לך להרגיש יותר נעים מול החברים? ותתחילי לחזק אותו בדברים חיוביים שהוא עושה ממש במילים ברורות, שהוא ידע ללמוד מזה לאבא. בשפת במה מעצימה יש דרך אחת בדוקה לחזק ילדים. מדהים שהצלחת לשחק עם החבר ולמצוא פתרון לוויכוח שלכם כדי שיהיה לך נעים יותר לידו. אתה יכול להיות גאה בעצמך. שתפי אותי איך הילד שלך בסיטואציות חברתיות.